נולד לפני 91 שנה בעיירה פינסק. בשנת תף ריש צד דלת, 5 שנים לפני שהיטלר החריב את יהדות אירופה, עלה הילד הקטן יחד עם הוריו לארץ והתגורר בעיר בני ברק. הוא היה אז בסך הכל בן 6, אך כבר מאז ועד היום אין שעה, אין דקה, ולא מוגזם יהיה לומר שאין שנייה בסדר יומו שלא מוקדשת לדבר החשוב מכל. לימוד תורה. בצורה שיטתית, עקבית ויסודית, הוא מקפיד ללמוד ולסיים מדי שנה את התלמוד הבבלי שנכתב בבבל, את התלמוד הירושלמי שנכתב בארץ ישראל, את הברייתות שסודרו בתקופת התנאים, את הרמב"ם, את הטור, את השולחן ערוך של רבי יוסף קארו, את הזוהר של רבי שמעון בר יוחאי, וכמובן את התנ"ך כולו. וכן, את כל זה הוא לומד ומסיים בשנה אחת. מאות אלפי אנשים, חרדים, דתיים וחילוניים, מהארץ ומחול, עומדים כאן במסדרון הצר של הבית הצנוע הזה, כדי לזכות לקבל ממנו ברכה קצרה ומשמעותית. לפעמים הברכה היא בת שתי מילים, ולפעמים אף אין נאמרות בראשי תיבות. הדבר היחיד שיגרום לו לעצור לרגע קט מלימודו, זהו יהודי הזקוק לברכתו, בעת צרה או בעת שמחה.